בוקר טוב לכולם. קמתי עכשיו 9:30, ואין לי קול כמעט. אני עייפה נורא, ובא לי קפה, אז אני אנסה להשיג קפה בטלפון. רק רגע. בוקר טוב. בוקר דבשים ושמירות. אבוש. איך אפשר לספר במרכז שלנו? אתה יכול לעשות לי נס קפה? בוודאי, עם סוכרזית? כן, תקשיב, נס של עלית, שתי סוכרזית, מים וחלב. אין שום בעיה, כמה דקות זה מגיע. תודה רבה, אבא. אין על מה, ביי. אין על אבוש בעולם. טוב, אז ככה. מה התוכניות שלנו להיום? אין לנו תוכניות. יום בידוד מספר 2 התחלנו. אבל אני נמצא תוכניות. יאללה, מה זה כיף היום? אל תלגו. יש לנו תוכניות. היום ב-2, אז יש את התוכנית שלי. אנחנו נראה ביחד, כי אתמול אמרתי לכם לראות. אז נראה ביחד. ורציתי לעשות ספורט, חייב להתאמן כל יום בבידוד. אז כל יום אנחנו נתאמן ביחד. ואין לי עוד תוכניות. בעיקרון אף פעם לא היו לי תוכניות. אז אני אעצר תוכניות. איזה כיף לי. הקפה שלי הגיע. אני ואנושקה, פעם אחרונה שראיתי את הספל תה הזה זרקתי קוטג' של מי שזוכר. כן, קצת כואב לי הגרון, לא אשקר, אבל לא מחשבות רעות, ואני אצא שלילית בעזרת השם. אמן. אז אני עושה הזמנת של ארוחת בוקר עכשיו, 10:20. ראיתי פרק של סניב. מה בא לי לאכול? לא יודע. הייתי רעבה רצח. אבא? כן, חיים שלך. אפשר להזמין לאכול? כן, נשלוח את זה בבקשה, בוואטסאפ. טוב, בסדר. ביי. למה הוא רוצה את זה כל פעם בוואטסאפ? מה אכפת לו? תראו, קיבלתי את ארוחת הבוקר שלי. היי, שווה להיות בבידוד, תראו איך מפנקים אותי. סנה, וארוחת הבוקר שלי, קיצר נאכל ביחד. יאי! Gerçekten yapabilir misiniz? Sanırım onu ben bir şey yapacağım dersen onu yaparım. Ay vallahi senin bu... Gül! חברים, החלטתי, יש לנו חצי שעה עד 2, עד התוכנית של דיסני, אז החלטתי בינתיים לעשות חישוק. מיפקה, במה צועקת? נשבעת שאני גאה בעצמי, עשיתי חצי שעה, בבאם! סנדת השקרים! התחלנו! מה אתה חושב על הלבוש שלי? אהבתם אותו? אני אהבתי אותו. דניאלה, מה אתה חושב? אמא ואבא! מה? אני רעבה! הנה, אני עושה עכשיו! מה אתה עושה? אני עושה לך שניצל, מה שאת רוצה. אבל אני לא אוכל שניצל. לא שניצל, חזה עוף. חזה עוף? חזה עוף, סלט. ומטבוחה. ומטבוחה. אני רעבה. רוצה גם חצילים מטוגנים? לא, אסור לי. אני רעבה כבר. גם אני רעב. חברים, השעה 2:30, סיימתי לראות את הסדרה, וזה אומר שאני כבר כמעט 5 שעות בלי אוכל. אני אמות. הם רוצים לחסל אותי בבידוד הזה. לא מספיק הקורונה? גם לא לאכול? מי הייתי? בבולה! מה מולה? את בבית? איזה, אתה בחדר? כן, אבל אסור לך להתקרב אליי. כן, אני בבידוד. מה? למה היא לא מכינה לי אוכל? אני רעבה. אני ממש רעבה. טוב, יאללה. מה זה רעבה? לא מבינים, אני הולכת חרפן. כבר 2:45. מרעיבים אותי בבית, אז אני לא יכולה יותר. איך אני אתאמן? איך אני אתאמן? אין לי כוחות בגוף, איך אני אתאמן? חברים, האוכל הגיע, אני אחיה, I am alive. סנם וג'אן ביישה. ג'אן! איפה הפוקוס? ג'אן! יאללה, נאכל ונעדכן, נתחיל לעשות צחוקים. למה זה קורה לי? למה הכל זכוכיות? למה זה נפל? למה? איך מנקים? הכל מלוכלך! זה קשה לי, אין לי כוח. טוב
חברים, אז מה התוכניות שלנו? ככה, אני רוצה לעשות טיקטוקים, אז החלטתי שאני אעשה מייקאפ טוטוריאל ונעשה ביחד שיעור איפור, ואז אני אעשה טיקטוקים, אז בואו נעבור לטוטוריאל. ולפני זה אני אכין כזה עמדה, אני צריכה לסדר את החדר. אז ככה, אני הולכת לסדר את האזור הזה שהוא יהיה ריק, ואז אני אעמיד פה סטנד, ואני אעשה ממש עמדת טיקטוק, כי יש לי טיקטוק מגניב שבא לי לעשות, ואז נעבור למייקאפ טוטוריאל. כשאתם רואים משהו מסודר אצל מישהו, סביר להניח שם מסביב מבולבן, מה שקורה אצלי. אל תדאגו, באחד מן הפרקים, אני גם אסדר את החדר באמת. זה. אני חייבת לשאול. מה זה עושה אצלי בחדר? את זה מעבירים לפה. ואז זה מסודר! וואלה! ראיתם עבודה בעיניים. טוב חברים, בואו נעבור לתוכנית טיפור שלנו. היי לכולם, and thank you so much for back for you to came back. And thank you so much for coming to my channel. Ciao. לא משנה, היי לכולם, אז ככה, אמרתי לכם שהוולוג היום אני עסוקה, אני בן אדם נורא עסוק, אני בבידוד מספר 2 ולכן אני עסוקה. ומה שאני, יש לי לעשות היום זה טיק טוקים, בא לעשות טיק טוק ולהתאמן, אבל נתחיל לאט לאט. אני החלטתי שאני אצלם לכם טוטוריאל, כאילו כזה בקטנה, אתם יודעים, לא עכשיו לא אמצא לכם, אבל בערך אני אראה לכם איך אני מטפרת כזה, סתם שבא לי, לא יודעת אם אני אגזים, אבל בא לי להיות יפה. קיצר, בינתיים, איך עוברה לכם היום? מה אתם עושים? עוד מעט יש סגר במדינת ישראל. אז לא משנה אם אני בבידוד או לא, בסוף כולם בבידוד. בא לי לעשות היום איפור כזה, נועז כזה. בגלל שכל הדברים שלי בלופט, אני גר בלופט עם הבנות, אז אני הולכת להשתמש פה בממש איפור שאני לא משתמש בדרך כלל. אז זה מייקאפ של מייבילין. גם אין לי את הספוג. לא נראה לי שהוא בגוון שלי, אבל סבבה, אני זורמת. נעשה ברונזר על כל הפרצוף, למה? אוי ביי. נראה טוב. נעבור לעיניים ואז אני אשים קונסילר, נראה לי. קודם אני אעשה עיניים. יש לי רצון אז לעשות משהו עם ורודים, כי אני בבידוד, מה אכפת לי? דרך אגב, אני ממש צריכה לעשות גבות ושפם. וואו, אני אצא מהבידוד? מתקשרים אליי! אנטה. יואו, נראה לי שמתחיל לצאת לי משהו. נראה לי שמתחיל לצאת לי, אני רצינית, מתחיל לצאת לי משהו. כן! אוף, אני לא יודעת לעשות את האייליינר. וידאו של מה? אני עושה סרטון! אני מצלמת סרטון ליוטיוב תוך כדי שאני מדברת איתה. יואו, אימא'לה. למה הוא נראה? כי אני לא יודעת לעשות אייליינר, לא משנה מה. רגע, נו, חכי, עוד לא סיימתי, רק התחלתי. בסוף זה יהיה משהו, בסדר? יודעת מה? אני יודעת מה, תקשיבי טוב. אני עושה טיק טוק ואני עושה את האיפור, אני אשלח לך בסוף את הטיק טוק ותגידי לי, וואו, טוב, יאללה. אני אדבר איתכם יותר מאוחר, אני מצלמת. מה שבא לי לעשות זה גבות. יש לי את הלבל של אלין, שזה הסבון. אופס, מה? בא לי להרים אותם למעלה. בלי מה, אני לא יודעת לשים מזכרה, אני לא יודעת. אני לא שמתי קונסילר, אופס. טו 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 טו. בעיקרון נראה לי שזהו, שזה הלוק שלי ואני אחליף בגדים ואני אצלם לכם ואני אסדר את השיער ואני אצלם לכם וכמובן שאני אראה לכם פה את הטיק טוק. זה הלוק של הטיק טוק, טק טיק טוק, טק אטם, טלם. אנג'ל רזית, כולם נרשום אנג'ל רזית, בבקשה כולם נרשום. אז אני עכשיו אראה לכם את הטיק טוק ונמשיך בוולוג. אני מאוד מרוצה ממה שיצא פה, מאוד. Thank you, next, bye. If you wanna be my baby, no, I'm gonna drive you mad. Probably gonna call me crazy, I'm the best you ever had.
בזה הרגע חזרתי למצבי הטבעי, ועכשיו אני הולכת להוריד את האיפור ולהתאמן ולהתקלח ולהתלבש יפה לקידוש. חברים, חזרתי לעצמי, לא סמלה, לא איפור, לא נעליים. לקח לי בדיוק 5 דקות לעשות את המקובר הזה, אני מאוד טובה בו, מאוד טובה בו. ועכשיו אנחנו נתחיל לספור ונשים מוזיקה שהפעם נוכל לשמוע יחד. התחלנו! שייק, אני אשתה אותו. היי לכולם, אז התקלחתי, אינני כאן, יום שישי, השעה 8. I am alone! Alone! Nobody here! Nobody! ואם אתם שואלים למה התלבשתי בלבן, זה לכבוד שבת המלכה. כן, כן, אתם יכולים לרשום לי בתגובות שרזיתי, זה בסדר. כן, זה בסדר, תודה, תודה. קיצר, שלי אחותי עוד מעט תצלצל עליי. אנחנו נעשה קידוש ביחד במיטה. נתראה בקידוש. יואו. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי, מכל מלאכתו אשר עשה. אמן! אמן! האוכל שלי הגיע יחד עם הלחם של הברכה. אנחנו נאכל ללחם של הברכה ועכשיו אני אוכל ואני אעשה אתכם מלא, ועכשיו אני רגע מסנם וג'אם סנם וג'אן, ואז אני אחזור אליכם. טוב חברים יקרים, מה קרה? טוב חברים יקרים, אז הוולוג הסתיים, אני הולכת לישון עכשיו 11, אני גמורה. תודה רבה שצפיתם בוולוג, לא שכח לעשות לייק ותגובה, וכמובן להירשם לערוץ. הוולוג הבא עולה ביום ראשון ב-2. Love you.